אומר המדרש. יש לנו רק השם אחד, בית מקדש אחד, קודש הקודשים אחד, כהן גדול אחד. אתם רוצים? קורח ו-250 מקריבי הקטורת, כולכם רוצים להיות כהנים? כולם כהנים. ומי ייתן כולם השם נביאים? איך משה רבנו אמר ליהושע? בואי נה, אלדד ומדד מתאבים במחנה. אדוני משה כלהם. אומר לו משה, ימקנה אתה לי? מי ייתן כל עם אדוני נביאים, כי ייתן אדוני את רוחו עליהם. מה אתה רוצה? משה רבנו זה אחד שמקנה? שאכפת לו? הוא רוצה שכל עם ישראל יגידו מדרגה מעליו. לעולם אין הרב מתקנה בתלמידו. מכניסים את משה רבנו לאיזה פינה? חושדים אותו בגאווה? מדוע תתנסהו? זה משה רבנו? ומשה רבנו מה אומר לכם? חבר'ה, אתם רוצים להיות 250 כהנים גדולים, התורה אמרה כהן גדול אחד. איך כולכם? קחו קטורת. אומר רש"י, קטורת ושם המוות בתוכה. למה שם המוות? כי קטורת לא רחוק מהם. נדב ואביהו, בהקריבם יש זרה. מה קרה להם? מתו. תדעו לכם, מי שלוקח את זה והוא לא כהן גדול, הוא מת. נו, היה לכם ללמוד בנדב ואביהו. הבנתם שמי שנוגע בזה והוא לא מתאים, וזה לא שייך, הוא מת. איך אתם מתעסקים? עוד פעם, לא לומדים מוסר. עוד פעם, העיניים כפויות. ורבותיי, כולם יודעים בוודאות, כל ה-251, כולל קורח, יודעים שרק אחד פולט וכולם מתים. וכל אחד הולך על דעת, אני הכהן הגדול. תגידו, אתם מבינים כמה זה הזוי? אתם קולטים? מתוך 250 אחד יוצא. וכולם בתוך הלב שלהם יודעים שזה אהרון הכהן. מאיפה הראיה? עד היום אהרון הכהן הקריב קטורת או לא? הקטיר או לא הקטיר? הקטיר? יצא חי? יצא חי. והם יודעים שרק אחד יצא חי. מה אתם אומרים? עכשיו ההיגיון שלכם. עד היום אהרון יצא חי. מי נראה לכם מכל הסיפור הזה יצא חי? הם או אהרון? פשיטה שאהרון. אם עד היום הוא יצא חי, אם סתם משהו יצא חי גם, לא? ומה הם? כל 250 הולכים להישרף. ומה הם עושים? מקריבים או לא מקטירים או לא מקטירים? מקטירים. כולם נשרפו, וקורח היה גם בלוע וגם שרוף. התגלגל כמו כדור של אש ונבלע בתוך האדמה. לאן הלכת? לאן הלכת? אתם יודעים, פעם אני שאלתי שאלה, למה הקדוש ברוך הוא באמת בחר, למה באמת מהשמיים בחרו שקורח יבלע באדמה? מה, אפשר משהו אחר? התורה העידה, כי האיש משה ענב מאוד מכל האדמה שעל פני האדמה. וקורח חשד את משה בגאווה. מדוע תתנסהו? מה הקדוש ברוך הוא, תראה, אתה רוצה להגיד שאתה יותר ענב ממשה, תראה, על האדמה אין. אז אתה תהיה מתחת לאדמה. שם אולי אתה יכול להיות ראשון. פה לא. פה אין מקום. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, שלאבד את השכל זה הכי קל בעולם. הכי קל בעולם, בשעה של כעס, בשעה של מריבה, בשעה של מחלוקת, אנשים מאבדים את זה. אתה מסתכל מהצד לפעמים במחלוקות, אתה רואה את הצעקות של אנשים, אתה מסתכל, אתה קולט, אתה אומר, בואי נה, האנשים האלה לא נורמליים. עומדים פה אנשים לא שפויים. בואי נה, אבל אני לא מאמין, אני מכיר אותו. זה לא הוא. אתם מכירים את ההרגשה הזאת? בואי נה, זה לא הוא. הוא לא כזה. בטח שהוא לא כזה, עד שלא יצא לו הקוף מהבקבוק, הוא לא כזה. אבל כשיצא לו כל המפלצת מתוכו, פתאום אתה קולט, בואי נה, אני עמום. אל תהיה עמום, גם בך זה מונח. רק תלמד מוסר. אמרתי לכם, פעם היה איזה מישהו, היה לו שכן, שונא תורה, שונא כל דבר שבקדושה. עושה בלגן, אם מפריע לשכן שלו, כל שבת שם לו. אתם מכירים את אלה שמוצאים את הרמקולים החוצה בשבת שמים פול ווליום, זה כוונה. כל השבוע הוא לא שומע מוזיקה בכלל. רק בשבת. ועושה על האש דווקא בשבת. זה הכל, רק להציק לשכן שלו, על הרב הזה. וכל הזמן, והרב לא מתייחס. שר שירי שבת, זה מתפלל. שלום עליכם, מלאכי השרת, שלום עליכם, מלאכי חבלה. הכל בסדר. בראש השנה, הרב הולך ליהודי הזה, השכן שלו, בא, מביא לו מתנה. אומר לו, זה מתנה בשבילך. מתנה? על מה אתה מביא לי מתנה? אומר לו, מתנה, על זה שאתה המורה שלי, אתה מורה טוב. רציתי להגיד לך תודה שאתה מלמד אותי הרבה. אני לומד ממך הרבה. אתה לומד ממני? מה אתה לומד ממני? אני חילוני, אתה דתי. אומר לו, אני לומד ממך המון. אני לומד ממך איך לא להיות. זה אני לומד ממך, איך לא להיות. יש כאלה שאפשר ללמוד מהם איך לא להיות. יש אנשים, אתה מסתכל עליו, אל תהיה כמו. אתה רואה מה קרה? אל תהיה כמו. ללמוד מוסר זה, כזה אני לא רוצה להיות. להגיע לאיפה שהוא הגיע, אני לא רוצה להגיע. אני רוצה ללכת בדרך ישרה. אשרי תמימי דרך. תמימי דרך הולכים בתורת אדוני. מתי אפשר להיות תמימי דרך, רק הולכים בתורת השם. ברגע שזה מתחיל לזלוג החוצה,
אין תמימי דרך. איבדנו את הדרך. אין GPS. אתה באמצע שום מקום, אתה לא יודע לאן ללכת. אין משהו שיכול להנחות בעולם את האדם חוץ מהתורה. תורה זה שלטון המוח על הלב. אין תורה, שלטון הלב על המוח. שלטון הלב על המוח, רבותיי, זה איבוד עשתונות. זה, אתה יושב על סוס, והסוס מחליט לאן ללכת. אתם כבר מבינים מה קורה. אתה נוסע באוטו, אני שמעתי שהיום, אתם יודעים, הדור שלנו זה דור האנרגיה. דור המחשבים, דור המדיה, דור הגרביים, אני יודע מה זה. בית משוגעים מה שנהיה עם כל המחשבים האלה. בן אדם היום עושה ככה, נכנס לחשבון בנק, מעביר ראשון ראשון, הרבה מחלל החטאים, סליחה לפושעים, זה מוחק לו את החוב, זה מכניס את הכסף שלו אליו. אקרים. אקר, באקר בישר, באקר בישרו, עושה תיקונים. יפה מאוד, אקר. היום, אם מישהו יכול לחדור לתוך אם המחשב יכול לחדור לתוך המערכת של פצצות, להתחיל לראות על העולם. אם הוא יצליח לחתור, הוא עושה את זה. היום הכל עם מחשב. סיפרו לי שהמכוניות של היום, מרוב שמתחילים להשתכלל, עוד מעט בן אדם יכול לשבת עם זה, הוא יכול לשחק לך עם האוטו, פתאום עושה שאין לך ברקסים. פתאום הוא לוקח את האוטו, הוא מסובב לך אותו למקום אחר. אתה מבין מה שזה? אתה יושב באוטו, אין כלום. הוא לוקח אותך לאן שהוא רוצה, אני שואל אתכם שאלה, מה הרגשה? שימה, מה לא תסדר? ישרת, אפילו אם אתה לא יודע תהילים, אתה אומר אותם בעל פה. גם אם אתה לא יודע תהילים, אתה ממציא תהילים. אתה תכתוב תהילים חדש, אני מבטיח לך. אתה תגיד אני בכוח, אתה תגיד מה שאתה, אתה תגיד כל פסוק שאתה רק זוכר, אתה תגיד. בואי נה, אתם יודעים, אתם מנסים לתאר את ההרגשה הזאת, ופתאום אתה רואה תאום מולך, והוא לוקח אותך בדהירה. אתה לוחץ על הברקס, והאוטו 160, 180, 190. מאין יבוא עזרי? אתם מתארים איך זה נראה? זה מוות בטוח. רבותיי, דעו לכם, מי שלא שולט עם הנשמה שלו, עם המוח שלו על הלב שלו, זה המציאות.